נגיד שלום לעומר ביאלר, מייסד מיזם לדבר. זה עומד להיות אייטם מדע בדיוני. מיזם שקורא לציבור להקשיב זה לזה, אלה לאלה, אלו לאלו. עומר, ספר לי, איך אפשר בכלל לגרום לאנשים פה להסתכל אחד לשני בעיניים ולתת לשני את הכבוד לשמוע את דבריו דקה, ואז שהוא ישמע את דבריך דקה? זו אומנות שעבדה בישראל בשנה האחרונה. זאת שאלה טובה. תראה, אנחנו מנסים לעשות את זה, ובינתיים נראה שזה עובד. גם כשהתחלתי את זה, לא ידעתי אם זה יעבוד. ישבתי כאילו בחודשים האחרונים, בשבועות האחרונים, באמת, תחושת מועקה קשה ישבה עליי, שהשנאה עולה. לא היה ברור מאיפה יגיע הפתרון, כי נראה שהמערכת הפוליטית נמצאת באיזשהו מלכוד, ולאף צד לא שווה להנמיך את הלהבות, כי כולם צריכים את הרוח הגבית מהמחאות. אז החלטתי באמת שננסה לעשות את זה כיוזמה אזרחית, כתבתי איזשהו פוסט, ושאלתי אנשים אם היה פורמט שמחבר אותם למישהו שחושב ההפך מהם, אם הם היו נרשמים. והיה הרבה מענה לפוסט הזה, הרבה נרשמו, וככה זה היה בשבילי הרוח הגבית להתחיל את המיזם הזה. סוג של בליינד דייט עם יריב פוליטי? משהו כזה, כן. אנחנו בעצם אומרים לאנשים, בואו תירשמו לסבב שיחות שלנו, תגידו אם אתם מזדהים יותר עם הצד שבעד או נגד, ומתי אתם זמינים. אנחנו דואגים לכל השאר, שולחים לאנשים קישור לזום, הם לא יודעים מול מי הם עולים, וההנחיה היחידה שהם מקבלים מאיתנו לשיחה, זה בעצם תציגו את עצמכם, ואז תציגו מה חשוב לכם בישראל, מה השאיפות שלכם ומה החששות שלכם. יש מתווך או שהם פשוט עולים אחד מול השני? שולחים אותם לדרכם בזום עם איזשהו הוראות שאנחנו שולחים בוואטסאפ לפני, ומאותו רגע הכל עליהם. אני יכול להגיד לך שאני... ספר לי על מפגשים שנתקלת בהם. היו כמה מפגשים מעניינים, עד עכשיו דיברו מעל 50 איש, מחר יש לנו את הסבב שיחות הבא, שכבר רשומים עליו מעל 40, אז גם אני מזמין להירשם לכל מי שרוצה לדבר. איפה, ולמה, תסביר? הסבב, זה קורה, אפשר לחפש אותנו בפייסבוק, ההרשמה זה דרך הפייסבוק שלנו, והסבב שיחות הבא לדבר? מה לחפש? לדבר, ממש כותבים לדבר. בפייסבוק. יש כזה סמל של מגן דוד, קל למצוא אותנו, זה הדף היחיד בשם הזה, וההרשמה נמצאת בפנים, וגם בדף שלנו אפשר לקרוא פוסטים שכתבו אנשים שעלו לשיחה. אז יש לא מעט פוסטים של חבר'ה חרדים, חילונים, שמאלנים, מזרחים, יש שם כמה וכמה פוסטים ששווה לקרוא. והיו כמה שיחות, הייתה שיחה אחת לצורך העניין של אחד המארגנים של המחאה נגד הרפורמה בגבעתיים עם בחור אחר, ואתה רואה אותו כותב בפוסט, אני נשארתי בעמדות שלי, אבל הסתכלתי לבחור השני בעיניים, ואני אומר, הוא לא אויב שלי. עם כל הכבוד, הוא חלק מהעם שלי, יש לנו פה שותפות גורל, אנחנו חלק מאותו סיפור. והייתה שיחה אחרת של בחור חרדי שעלה לשיחה, שכתב אחרי זה שתי פסקאות שלי נתנו אנרגיה להמשיך עם הפרויקט הזה הלאה, שהוא פשוט אמר, אני גם נשארתי בעמדות שלי, אבל הסתכלתי לבחור מצד שני, הוא שמאלני, הוא לא בוגד, הוא לא בא לשרוף את המדינה, הוא פשוט מודאג לפי תפיסת עולמו. ומבחינתי זה כל הסיפור. עליזה, נו. עליזה, מפעל חייך. כן, לא, אני מאוד אופטימית, כי בסופו של דבר צריך לחזור ולדבר, ומה שאנחנו רואים בהנהגה זה לא. והצמיחה הזאת מעודדת ואופטימית, ועוד יוזמות כאלה, ויש הרי כל כך הרבה מעגלים ויוזמות ורעיונות שצומחים מלמטה. צריך לקבל פה פינה קבועה. כולנו שותפים לשיחות האלה בכל מיני במות. ואתה יודע מה? אני אופטימית, כי האמת צומחת מלמטה, אמת מארץ תצמח. ואנחנו רואים את הציבור, תשמע, בסופו של דבר, מה קרה? השתגענו, בטח בימים האלה. ליזה, אני פסימי מאי פעם. אני גיא, אבל אמרנו לנו, שי. אתה לא צריך להיות חמוד. זה מגיע מהשטח, אף אחד לא מממנו. שי, תראה, תסתכל על העיניים שלו. תסתכל על הברק. הוא בא לפה הבוקר כדי לספר, אני התחלתי בעשר אצבעות. יש לי מקלדת, יש אנשים שרוצים, בואו נדבר. אתה יודע מה? כל כך הרבה אנשים שהולכים להפגין לא יודעים על מה הם מפגינים. הם הולכים כי זה הפך להיות... יש הופעות חינם. בונטון, גם אנשים שאני אומרת לך שהסכימו שצריך להיות שינוי וצריכה להיות מערכת של איזונים בין הרשויות. אני יודעת, שמעתי אותם, הקשבתי, עבדתי אותם, אבל מה שקרה, אתה מבין, הקיצוניות והשיח. לא, לתוך הסיר זרקו את כל הפוביות ואת כל הזה, הכל בסדר. וגם, בוא נודה שגם הממשלה ונציגים בה... אין ספק, הממשלה עזרה. הממשלה עזרה. אני חושב ש... דיברנו מספיק על חוק הכותל ועוד... אני חושב שיותר מזה, אני לא רואה מאיפה עוד הפתרון יגיע. כלומר, גם אם מחר יהיו כותרות וכל המנהיגים הפוליטיים בארץ יגידו, זהו, אנחנו עם אחד, לכו תתחבקו. אני לא חושב שזה יעבוד. השנאה כבר הגיעה לבתים של אנשים. מה אתה עושה בחייך, באזרחים, מה שנקרא? כן, אני עובד כמנהל מוצר בעסק של אבא שלי, שזה בית ספר לטניס, ומפתח אפליקציה בזמני הפנוי. בית ספר לטניס? כן. טוב. הנה, הוא כבר בא. אתה בעניינים? רגע, עניינים. שי, אתה משחק בערב, אתה מוזמן... איפה? תגיד לנו שאני אדע, נו, באים לזה. אני במקור מרחובות, וגם שם יצא לי להדריך בערב, ומי שרוצה לבוא למשחק מוזמן. אבל אמרת מנהל מוצר, זה נשמע הייטק, מה? אני מנסה להביא לעסק יותר את הזווית של ההבנה של איך משפרים את המוצר של אימוני ילדים כשירות, לשפר את השירות, להביא חדשנות לעסק. תראו את האיש הזה, מהכיוון הזה.
אבל בא לי שוב להגיד, בסופו של דבר אני חושב שהפתרון, אי אפשר להנחית אותו מלמעלה. אנשים צריכים לחוות את זה באחד על אחד, להסתכל למישהו בעיניים, ולהבין שמי שנמצא מולי לא אויב. אויבות פוליטית היא לא יריבות. עומר ביאלר, יסד מיזם לדבר, כפרה עליך, תודה רבה, כל הכבוד. תודה רבה, ואני מזמין להירשם ולהצטרף לצוות. תעשו את זה. מזל טוב לענבל, בת זוג שלי, שאתה יום הולדת היום. לא בזום, רק בבית. מזל טוב כפרה עלייך, אוהב אותך, הוא אוהב אותך באמת. אוהב אותך. זה הכי. הקדיש לך זמן.